רני התעוררה מתנומת הבוקר הראשונה במיטה החדשה שלה. נראה שהיא מאוד מבסוטה מכל הסיפור הזה. כן, אנחנו מתעוררות. כן, זה חיוך לאבא שעומד לידי. סוף סוף אבא בבית. זה מאוד משמח אותנו. ונראה את המיטה החדשה שלנו, היא המצעים החדשים שלנו. מה שהכי חשוב באמת, זה המתוקית שבתוך המיטה הזאת. כן, את מסכימה איתי. מתוקית. בוקר טוב, מתוקית. כן, אנחנו מבלבלים אותך, גם אמא וגם אבא פה. עוברים מפרצוף לפרצוף. איזה כיף. יש שם חופש ביחד. כולם ביחד. קטנטוש. מי שעוד מתעורר. טוב, תמשיכי להתעורר לך בכיף.